פרק ד'. ויוסיפו בני ישראל לעשות הרע בעיני אדוני, ואהוד מת. וימכרם אדוני ביד יבין מלך כנען, אשר מלך בחצור, ושר צבאו סיסרא, והוא יושב בחרושת הגויים. ויצעקו בני ישראל אל אדוני, כי 900 רכב ברזל לו, והוא לחץ את בני ישראל בחוזקה 20 שנה. ודבורה אישה נביאה, אשת לפידות, היא שופטה את ישראל בעת ההיא. והיא יושבת תחת תומר דבורה, בין הרמה ובין בית אל בהר אפרים, ויעלו אליה בני ישראל למשפט. ותשלח ותקרא לברק בן אבי נועם מקדש נפתלי, ותאמר אליו, הלא ציווה אדוני אלוהי ישראל, לך ומשכת בהר תבור, ולקחת עמך 10,000 איש מבני נפתלי ומבני זבולון. ומשכתי אליך אל נחל קישון את סיסרא שר צבא יבין, ואת רכבו ואת המונו, ונתתיהו בידיך. ויאמר אליה ברק, אם תלכי עמי והלכתי, ואם לא תלכי עמי לא אלך. ותאמר, הלוך אלך עמך, אפס, כי לא תהיה תפארתך על הדרך אשר אתה הולך, כי ביד אישה ימכור אדוני את סיסרא, ותקום דבורה, ותלך עם ברק קדשה. ויזעק ברק את זבולון ואת נפתלי קדשה, ויעל ברגליו 10,000 איש, ותעל עמו דבורה. וחבר הקני נפרד מקין, מבני חובב חותן משה, וית אוהלו עד אלון בצעננים, אשר את קדש. ויגידו לסיסרא, כי עלה ברק בן אבי נועם הר תבור. ויזעק סיסרא את כל רכבו, 900 רכב ברזל, ואת כל העם אשר איתו, מחרושת הגויים אל נחל קישון. ותאמר דבורה אל ברק, קום, כי זה היום אשר נתן אדוני את סיסרא בידיך, הלא אדוני יצא לפניך. וירד ברק מהר תבור, ו10,000 איש אחריו. ויהום אדוני את סיסרא ואת כל הרכב, ואת כל המחנה לפי חרב, לפני ברק. וירד סיסרא מעל המרכבה, וינוס ברגליו. וברק רדף אחרי הרכב ואחרי המחנה עד חרושת הגויים, ויפול כל מחנה סיסרא לפי חרב, לא נשאר עד אחד. וסיסרא נס ברגליו אל אוהל יעל, אשת חבר הקני, כי שלום בין יבין מלך חצור ובין בית חבר הקני. ותצא יעל לקראת סיסרא, ותאמר אליו, סורה אדוני, סורה אלי, אל תירא. ויסר אליה האוהלה, ותכסהו בשמיכה. ויאמר אליה, השקיני נא מעט מים, כי צמאתי. ותפתח את נוד החלב, ותשקהו, ותכסהו. ויאמר אליה, עמוד פתח האוהל, והיה, אם איש יבוא ושאלך, ואמר, היש פה איש? ואמרת, אין. ותיקח יעל אשת חבר את יתד האוהל, ותשם את המקבת בידה, ותבוא אליו בלט, ותתקע את היתד ברקתו, ותצנח בארץ, והוא נרדם, ויעף וימות. והנה ברק רודף את סיסרא, ותצא יעל לקראתו, ותאמר לו,
לך והראך את האיש אשר אתה מבקש, ויבוא אליה. והנה סיסרא נופל מת, והייתד ברקתו. ויכנע אלוהים ביום ההוא את יבין מלך כנען לפני בני ישראל, ותלך יד בני ישראל הלוך וקשה על יבין מלך כנען, עד אשר הכריתו את יבין מלך כנען.